va pas. A chi gatta? Da tril. A ta mitzonen che c'hanno i lopo, a ta mitzonen che c'hanno i po, mai è? אתה לא מתכוון לעזוב אותה. אני צריך עוד קצת זמן. קשה לי לדבר איתה ככה, אתה יודע שהיא חולה. יש לה שפעת. מה הלחץ? אני הסכמתי שתבוא לגור פה כדי שיהיה לנו יותר זמן ביחד. זה לא מספיק. רע לנו ככה. לי רע ככה. בשביל מה עברתי לפה? לראות אותך ואת אהובה אוכלים בוקר, צהריים וערב? אני מחכה לך כל השבוע. ואז שאתה כבר בא, אתה הולך. בא לך? מה הקשר לסקס עכשיו? כן.